כן. כך, מי מצלם? הבאת לפלטה את הווידאו כבר? כן. זה כבר מצלם ברגע? כן. בוקר טוב, בוקר טוב עולם, בוקר טוב בבלקברי. רגע, אני... יום האחרון הגיע. תגיד ביי ביי. תגיד ביי ביי לאבא. סוף סוף, נחליף את הטלפון. היה נחמד. לא, הוא פתח כל הפעל להסלח. טוב, רבותיי. יאללה, thank you.